בסרטון הקודם דיברנו על הדפוס ההיפר-רציונלי. היום אנחנו הולכים לדבר על הדפוס חסר המנוח. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז קודם כל, אם לא צפיתם בסרטונים הקודמים שבהם דיברתי איתכם על הדפוס המבקר והדפוס ההיפר-רציונלי, אז אני אשים לכם קישור במסך הסיום של הסרטון הזה לפלייליסט שבו יהיו לכם כל הסרטונים שקשורים בסדרה הזו. עכשיו בואו נדבר על הדפוס חסר המנוח. אז אנשים שלוקים בדפוס הזה של חסר המנוח כל הזמן מחפשים מה לעשות. ואם אפשר גם שיהיה מדובר בעיסוקים חדשים, מה טוב. כל הזמן הם עסוקים. אין סיכוי שאתם תמצאו אותם לא עושים כלום. אין דבר כזה. לנוח לא בשבילם. כל הזמן הם צריכים להיות עסוקים במשהו. הבעיה מתחילה שהם מתחילים להעסיק את עצמם בזוטות. בדברים כל כך שוליים שמלכתחילה לא היה צריך אפילו לעשות אותם. או שהם לא היו צריכים לעשות אותם מלכתחילה. אבל הם עושים אותם. כי הם פשוט לא יכולים לא לעשות כלום. עמוק בפנים, זה לא אומר באמת שהם אנשים מאוד מאוד אקטיביים ושהם עושים עבודה מצוינת כי הם עסוקים כל הזמן ותמיד הם בהתקדמות. לא, הם פשוט עסוקים במשהו. זה לא אומר שהם עסוקים בדברים הנכונים. זה לא אומר שהם מתקדמים. זה פשוט אומר שהם עושים משהו כל הזמן. השאלה שמטרידה אותם כל הזמן היא למה אף אחד לא מצליח לעמוד בקצב שלי. למה כל הזמן רק אני זה שרץ ורץ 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 ועושה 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 וכל השאר פשוט לא עומדים בקצב. הם לא עושים כמוני, הם לא מתקדמים כמוני, אבל זו תחושה שהיא לא תמיד נכונה. מאוד יכול להיות שהאנשים האלה מתקדמים בכיוון הנכון, אם הם גם מודעים לדבר הזה ויודעים לנצל אותו בצורה נכונה. אבל יש הרבה מאוד אנשים שהם פשוט עסוקים בלהיות עסוקים. ואז הם לא באמת מתקדמים, הם פשוט עושים משהו. וכשהם לא עושים את הדברים הנכונים, אז אנשים אחרים לא עומדים בקצב שלהם, כי מלכתחילה היה עדיף לא לעשות את מה שהם עושים. היה עדיף לחשוב על מה נכון לעשות, ואז לעשות את זה. מבחינתם לחשוב על הדברים, זה פשוט מיותר. עדיף לעשות. ולעשות ולעשות ולעשות. האנשים האלה בקיצור תמיד חייבים להעסיק את עצמם במשהו. הם לא יכולים להישאר רגע אחד בלי לעשות משהו. והמאפיין האחרון לגבי האנשים האלה זה שיש להם חוסר סבלנות קיצוני לגבי ההתרחשויות בהווה. זאת אומרת, לגבי מה שקורה היום הם מאוד מאוד חסרי סבלנות. אין להם סבלנות לחכות שדברים יקרו, בגלל זה הם תמיד עסוקים, הם מחפשים כל הזמן לעשות משהו. מצד שני, הם גם כל הזמן תוהים לגבי העתיד. דיברתי איתכם בהתחלה על כך שהם כל הזמן מחפשים עיסוקים חדשים. החיפוש הזה הוא לעתיד. כל הזמן הם רוצים לוודא שיהיה להם מה לעשות. אז גם בזמן שהם חסרי סבלנות לגבי מה שהם עושים היום, הם גם כל הזמן בחשיבה לגבי מה הדבר הבא שאני צריך לעשות. אלה אנשים שיש להם רשימת משימות באורך מגילת העצמאות. וזה לא אומר שהמשימות האלה נכונות, וזה גם לא אומר שהרשימה הזו מתקצרת. הרשימה הזו פשוט גדלה כל הזמן. כי גם אם הם עושים משהו אחד, עד שהם סיימו אותו, הם כבר חשבו על 10 דברים נוספים. בקיצור, אלה אנשים שחייבים להיות עסוקים וכל הזמן, ללא יוצא מן הכלל. אז בהמשך למה שאמרתי לכם בסרטון הקודם, שבו אני רוצה שתדרגו את עצמכם לגבי כל אחד מהדפוסים האלו, זה הזמן לשאול את עצמכם, עד כמה הדפוס הזה של חסר המנוח דומיננטי בחיים שלכם? דרגו את עצמכם בין 1-10, כש-1 זה הוא לא דומיננטי בחיים שלי בכלל, ו-10 זה הוא מאוד מאוד דומיננטי בחיים שלי. שימו לעצמכם את הכל בדף אחד מרוכז, כדי שבסוף הסדרה הזו תדעו על אילו דפוסים אתם ממש צריכים לעבוד, ואז גם תוכלו ליישם את התרגילים שאני אספר לכם עליהם, כדי שלפחות תוכלו להתחיל בתהליך השינוי. כל המטרה היא לעזור לכם לעשות את מה שנכון עבורכם, כך שתוכלו להתקדם ולהצליח הרבה יותר מאשר שהדפוסים האלו יכשילו אתכם. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.